טוב. יש כמה סבלנות לשמוע הרצאות. מה קרה? תאמין לי, ישמעו אותי, תן לי צ'אנס. ערב טוב, אתם שומעים? יפה. אז אני מבין שאתם האמיצים האחרונים ששרדו. מערכת בריאות בכל העולם היא מערכת שמתבססת על השקפת עולם, כמו הרבה דברים אחרים. והיא השאלה לאיזה השקפת העולם אומרת מה הזכות של אזרח במדינה לקבל שירותי בריאות ובאיזה רמה. זה עניין של השקפת עולם. אם תיקחו את הוויכוח הגדול בארצות הברית, הוויכוח הזה אומר, ענייני הבריאות זה לא עניין של המדינה. אם יש מסכנים, נדאג להם. אבל בגדול, כל אחד שידאג לעצמו ולבריאותו. ולמי שיש הרבה כסף, תהיה לו בריאות טובה, ולמי שאין כסף, לא תהיה לו בריאות. וזו בעיה שלו, כמו שאין לו דירה הולמת, כמו שאין לו הרבה דברים אחרים בחיים. השקפת העולם הזאת היא בוויכוח גדול בארצות הברית. למזלנו הטוב, הוויכוח הזה באירופה הוכרע לפני שנים רבות במסגרת מדינת הרווחה. עושה את זה מאוד פשטני, מדינת רווחה באה ואומרת, בניגוד למה שהיה פעם שמדינה צריכה לדאוג לביטחון אזרחיה כלפי חוץ וכלפי פנים. ביטחון פנים וביטחון חוץ, וזהו, כל היתר זה לא עניין המדינה. וכל אחד יסתדר בעצמו. מדינת הרווחה באה ואמרה, לא היא. כל אזרח במדינה שהיא מדינת רווחה זכאי לזכות לעבודה, לדיור, לבריאות ולחינוך ולרווחה. באירופה אין, פעם זה היה ויכוח לפני הרבה מאוד שנים, כיום הוויכוח הזה הוכרע וההבדלים בין מפלגות שנקראות שמרניות ומפלגות שנקראות סוציאל דמוקרטיות, הוויכוחים האלה מאוד מאוד קטנים בשוליים, והתזה הרווחת בעולם המערבי זה שכל העולם המערבי הוא סוציאל דמוקרטי. וזה הניצחון הגדול של סוציאל דמוקרטיה. אם ניקח את שוודיה כמודל, עולה מפלגה שמרנית לשלטון, אין שינויים כמעט במדיניות הרווחה של המדינה בשוליים. הוויכוחים הם בשוליים. וקחו את אוסטריה כמודל, לא חשוב מי בשלטון, מי נשאר מדינה. ובריאות, אחד הנושאים, זה בריאות ממלכתית, שזכותו של אדם מעצם היותו אזרח במדינה לקבל שירותי בריאות ברמה סבירה. לא אומר ברמה הכי מצטיינת, אבל ברמה סבירה ובנגישה. בישראל, לצערי הרב, לא מסיבות של השקפת עולם, אלא גם מסיבות של השקפת עולם, אבל בעיקר בגלל סיבות בירוקרטיות ורצון של ההסתדרות הכללית דאז לשלוט באמצעות שליטתה בקופת חולים, לא חוקק חוק ביטוח בריאות ממלכתי. למרות שבן גוריון, שטבע את הסיסמה ממעמד לעם, נלחם ורצה ביטוח בריאות ממלכתי, אז הוא הצליח לעשות ביטוח לאומי, שגם זה היה ויכוח. לשכת עבודה שהייתה בידי ההסתדרות הפכה להיות ממלכתית, ובעניין חינוך כמובן שהוא הצליח שיהפך להיות ממלכתי, ולא זרמים, ודבר אחד הוא לא הצליח, וזה בעניין הבריאות. וזאת למה? כי המערכת של ההסתדרות, שהייתה איגוד מקצועי, מומנה על ידי דמי חבר שאנשים שילמו, כאשר מהותם רצו לקבל בריאות
חברי הסתדרות, ההסתדרות הייתה גובה את הכסף, מעבירה כסף לקופת חולים, בקופת חולים היו גירעונות, את הגירעונות כיסתה הממשלה, כי הממשלה הייתה ממשלה של מפא"י, ומפא"י שלטה גם בהסתדרות וגם במדינה. וכך העניינים התנהלו, וישראל יחד עם ארצות הברית הייתה למדינות, היו שתי המדינות היחידות בעולם המערבי שבהן לא היה חוק ביטוח בריאות ממלכתי. ושירותי הבריאות בעיקר למעמד הבינוני, המעמד הבינוני הנמוך והנמוך, הלכו והידרדרו בצורה שקשה לתאר. אתם צעירים, אז אתם לא חייתם את התקופה הזאת, אבל מערכת הבריאות של ההסתדרות, של קופת חולים, הייתה ברמה מאוד נמוכה ביחס למכבי מאוחדת. במכבי מאוחדת היו סלקציות, לא קיבלו כל אחד, קיבלו רק אנשים צעירים ובריאים ושמרוויחים שכר גבוה, וכל מי שלא היה לו היה נמצא בהסתדרות, ובהסתדרות לקחה את החוק. זו הייתה סיבה אחת. הם כמובן דיברו כל היום בעד ביטוח בריאות ממלכתי, אבל דאגו שזה לא יקרה, למרות כל הניסיונות. והיה להם בעל ברית, וזו הייתה האוצר, ששם הייתה אידיאולוגיה. גם אידיאולוגיה וגם פחד, ששמא הוצאות הבריאות יעלו כתוצאה מחוק ביטוח בריאות ממלכתי. כלומר, הברית הזאת החזיקה מעמד הרבה מאוד שנים, וזה עד הבחירות של 92. במהלך הבחירות של 92, שרק היה לשלטון, אני הייתי מנהל הקמפיין של רבין אז, בבחירות 92, ואנחנו התחייבנו, אני באופן אישי התחייבנו שנחוקק חוק ביטוח בריאות ממלכתי, וכל אזרח יהיה זכאי לשירותי בריאות מתוקף היותו אזרח, מתוקף לידתו, ולא תלוי באיזה פנקס אדום, כחול או כדומה שהוא מחזיק כדי לקבל שירותי בריאות. ואז כשרבין מהממשלה, הוא שאל אותי איזה שר אני רוצה להיות, היה בטוח שאני אגיד לו שר אוצר, אמרתי לו אני רוצה להיות שר בריאות. ושאלתי למה, אמרתי אני רוצה לחוקק את חוק ביטוח בריאות. הניד בראשו, אמר, ידעתי שאתה מוזר, אבל לא עד כדי כך, אבל בסופו של דבר אני מוניתי שר בריאות, וזו הייתה המשימה המרכזית, לחוקק חוק ביטוח בריאות ממלכתי בישראל. הגורם הראשון שהיה בעייתי, שהיינו צריכים לחוקק, שהיינו צריכים להתגבר עליו, היה כל ארגוני העובדים במערכת הבריאות. יש ברוך השם המון ארגונים, כל רנטגן ואחיות וכמובן רופאים של בתי חולים ורופאים של קופת חולים, וברוך השם היו הרבה ארגונים, והיינו צריכים קודם כל לשכנע אותם שהחוק הוא טוב להם. איגודים מקצועיים שואלים קודם כל האם החוק יפגע בנו, בשכרנו, במקום עבודתנו, בביטחון התעסוקתי שלנו, וגם אם אפשר על הדרך להרוויח קצת, זה גם כן טוב, וכל הדברים האלה לגיטימיים. בעבודה קשה הצלחנו לשכנע אותם. הגורם השני היה לי ברור שההסתדרות אני לא אשכנע, ולמרות אין סיכוי, ואז הלכתי לשר האוצר, ולראש הממשלה רבין, שר האוצר היה בייגה, ושניהם שוכנעו. ואז היינו צריכים לדבר על האוצר. והאוצר ביקשו לקיים איתי ישיבה לפני שהשמיים עומדים ליפול, והולך להיות אסון אדיר לחוקק חוק ביטוח בריאות. והם הסבירו לי בצד האידיאולוגי, הם הסבירו לי פיננסית, אבל תכף אני רוצה, בצד האידיאולוגי, למה זו טעות קשה? שאלתי אותם, תגידו לי, כל הנימוקים שאתם אומרים, הם נכונים גם לגבי חינוך חובה, חינוך חובה לכולם. אמרו ברמה האידיאולוגית, אתה צודק, אנחנו חושבים שזה לא נכון, כי רק צריך לדאוג לעניים.
אמרתי להם, אתם יודעים בכל העולם, שירותים לעניים הם שירותים עניים. לכלל, תלכו, תראו את בתי הספר הציבוריים בארצות הברית ותבינו. אמרתי, אז למה אתם לא עושים את השינוי בחינוך? אומרים, זה קשה לנו, ולכן אמרו ביושר, אנחנו משתדלים שיהיו הרבה תשלומים על ההורים. שההורים ישלמו מה שיותר כדי לממן את מערכת החינוך. וזה לכאורה חינם וחובה, אבל יש עול. השירותים האלה, התשלומים הלכו ותחפו במשך השנים, וזו הייתה השקפת עולם. דבר שני, אמרו לי, אתה הולך להביא אסון על תקציב המדינה. ההוצאה הלאומית לבריאות תקפוץ מ7, 7.5% מהתמ"ג ל-11, 12%. אמרת להם, מאיפה אתם לוקחים את המספרים האלה? תראה, זה מה שיהיה, אתה לא יודע, אתה... אין, אתה מביא אסון עליהם. כל כך שוכנעתי ושאלתי למה באירופה אין אסון, כל אירופה היא לחוק ביטוח בריאות ממלכתי, ולמה שם אין אסון. פה יהיה אסון. בקיצור, בסופו של דבר חוקקנו את החוק שעשה את המהפכה ולא עלה את כל המאבק. אגב, אני הובלתי את החוק בממשלה עד שלב מסוים. בשלב מסוים הכוח הפוליטי של ההסתדרות גבר עליי בתוך מפלגת העבודה, והם הצליחו למנוע להעביר את החוק בממשלה. נאלצתי להתפטר, כי הבטחתי שאם אני לא אעביר את החוק אני אתפטר. התפטרתי, רצתי להסתדרות, נהייתי יושב ראש הסתדרות בשביל לחוקק את החוק, כשנבחרתי כיושב ראש הסתדרות, אז כמובן החוק עבר בכנסת ברוב מסיבי, נדמה לי בהתנגדות של חבר כנסת אחד, היה מקיר לקיר, החוק עבר בכנסת. והוא צירף את ישראל למפה של המדינות המתקדמות. מי עמד אז בהסתדרות? מה? מי עמד אז בורר של הסתדרות? אני. לא, כשהיית שר... חיים אברפלד זה. הוא דווקא היה מהפחות שמרנים בהסתדרות, והוא ניסה להגיע איתי לפשרות, והייתי מוכן להגיע לפשרות, אבל היה שם מנגנון שלם שלא נתן לו, בעיקר גזבר ההסתדרות, ארתור ישראלוביץ', הוא חשב שאנחנו עובדים אצלו, וגם הוא כבר עבר מהעולם, הוא בבית משפט נאמר עליו שהוא הנהיג בהסתדרות, הוא עמד לדין על כל מיני שטויות בהסתדרות, בית משפט אמר עליו שהוא הנהיג בהסתדרות שיטה מושחתת ומשחיתה בזמנו, אבל זה סיפור אחר, אנחנו מדברים על בריאות. ובשנתיים הראשונות לחוק, לפני שנתניהו, על פי השקפת עולמו, ואני תכף אגיד את זה, על פי השקפת עולמו, היה שנתיים שניקח סקרים של מכון ברוקדייל, אתם בטח מכירים, ומכון ברוקדייל עשה סקר ב-95 על רמת שביעות הרצון בקופת חולים כללית של ההסתדרות, מה שנקרא היום שירותי בריאות כללית, והשביעות הרצון עלתה מ-60 ל-90%. אותו דבר בלאומי. מכבי ומאוחדת, שהיו גם קודם טובים, גם הם הגיעו ל-95% שביעות רצון. אין מספרים כאלה בעולם, בארץ ודאי לא בשירותים, ועד 97 בסקר של ארגון הבריאות העולמית היה לנו את סל הבריאות, אחד מחמשת הטובים בעולם. ואז, איך אמרו לי החבר'ה באוצר, היה לנו הערכה הדדית, לא הייתה לנו תמימותיים, אבל אני מניח הם העריכו אותי, אני הערכתי אותם. החבר'ה שם באו ואמרו לי, חיים, אתה ניצחת במלחמה, אתה ניצחת בקרב, אנחנו נצליח במלחמה. והם ידעו על מה הם מדברים. כי אני לא נשארתי שר בריאות, אבל הם נשארו שם עד עצם היום הזה. לא חשוב, לא אותם אנשים נשארו, אבל אותו DNA נשאר. וכמו ביחידה צבאית, יש לה מסורת, ויש לה מסורת, זה הבן שלי מהצבא, אני מוכרח לנו. הלו. זאת שאני באמצע הרצאה, אני אדבר לך אחר כך. ביי. סליחה, זה רק הבן שלי, זה יחס כזה.
והם צדקו. בעיקר שב-96 הגיע נתניהו ומרידור, ונתניהו, השקפת עולמו החברתית, איש של סנטור ממסיבת התה. זה השקפת עולמו. הוא גם לא מכחיש את זה. אם תבדקו במיסוי, בכל... הוא בא אליי ואומר לי, מה זה הסוציאליזם הזה? הוא עשה שני שינויים יחד עם מרידור, שהשקפתו די דומה, לא כל כך קיצונית כמו של נתניהו, אבל לא רחוקה. והם ביטלו, והם עשו שני דברים קשים בחוק, שפגעו בחוק. שאני נלחמתי בחירוף נפש וכופפתי את האוצר בהם. אחד, השתתפות המעסיקים. כמעט בכל העולם הנאור, המעסיקים משתתפים בתשלום עבור ביטוח הבריאות. בישראל זה היה 5%, 5% מי שעובד, ו5% המעסיקים. האוצר ביטל את זה וקבע סכום פיקס. עכשיו צריך להבין מה המשמעות. האוצר קבע סכום פיקס, והסכום הזה לא השתנה עד היום. מותאם למדד, אבל לא השתנה. אבל השכר מ-95 עד היום קפץ בסדרי גודל. כלומר, אם היום החוק לא היה משתנה, למערכת הבריאות היה עוד 2 מיליארד שקל. 2 מיליארד שקל, אנחנו לא רק שאנחנו פותרים את כל הבעיות שיש, אלא אנחנו גם עושים אב. הדבר השני שהם עשו, הם הטילו תשלומים על החולים. הרעיון של החוק הוא שאתה לא עובד ושאתה חולה ושאתה בריא ועובד, אתה משלם כפי יכולתך, על פי רמת הכנסה. כשאתה חולה, אתה מקבל מהמדינה את הטיפול הרפואי. ואנחנו שימרנו השתתפות של החולים, סכומים יחסית מאוד קטנים וצנועים ל-95. מה שעשו ב-97, אני נלחמתי בכנסת הזה שנה כמעט, הצלחתי לדחות את זה עד אוגוסט 98, אבל אז העבירו את זה בכנסת. זה תשלומים משמעותיים על החולים. כשאנחנו חוקקנו את החוק, שהוא נכנס תוקפו בראשון בינואר 95, ההשתתפות של הציבור בביטוחים, במימון הבריאות, הייתה סדר גודל של 24-25%, מקום טוב באמצע ב-OECD. היום זה 40 ההשתתפות. עכשיו, זה לא מעשה, זה לא קרה במקרה, זה השקפת עולם, כמו שעשו בחינוך. אמרו, הציבור, חוץ מזה שהוא משלם מס שתלוי בהכנסתו, שהוא מס פרוגרסיבי, ומי שלא עובד למשל לא משלם, או משלם סכום מאוד קטן, וסטודנטים בתקופת הזה משלמים סכום מאוד יחסית קטן בביטוח הלאומי, אבל כשאתה נזקק אתה לא משלם. פה לא, עשו תשלום גבוה, 40%, זה כמו בארצות הברית. כל אירופה היא סביב ה-25%, יש כאלה פחות, זה הסדר גודל. פה, בכוונת מכוון, בהשקפת עולם של אותו אוצר, יחד עם ראש הממשלה דאז, הביאו את זה, עלה, עד שהגיע ל-40%. עכשיו, זו פגיעה מהותית באידיאולוגיה שלנו. שתי הפגיעות האלה היו פגיעות מהותיות. הדבר השלישי שעשו, זה היה עניין של דחיית החלת חוק ביטוח בריאות ממלכתי על ביטוח סיעודי. אחת הבעיות הקשות בישראל זה עניין הסיעודי. כל היתר. בשלושת הקלקולים האלה פגעו קשות במערכת הבריאות. פגעו קודם בחוק, ברעיון שלנו. אבל זה המצב, ושואלים אותי מה צריך לעשות. זה פשוט מאוד. בואו נחזור
נתקן את הקלקולים שקלקלו בחוק, ונתקן את החוק, ונעשה כל מה שהיה, כל מה שקלקלו מ-95, נחזור לחוק המקורי, אנחנו פותרים את כל בעיות מערכת הבריאות. אין בצד האידיאולוגי, אין בצד של ההשתתפות, אין בצד של סל הבריאות, לא סל התרופות, שממנו אנחנו גם יכולים לבוא ולעשות דברים שקשורים לבינוי בבתי חולים, מיטות, כל מה שקשור בזה, כי הכסף שהיה צריך להיות ה2 מיליארד האלה יכולים לספק חלק מהבעיות הללו, ובכך אנחנו פותרים את הבעיה, לא צריך הרבה. היה לנו משהו. עכשיו זה ויכוח אידיאולוגי. איזה רמת שירותי בריאות מגיע לציבור בישראל? והחוק קבע שכל אדם בישראל זכאי לביטוח בריאות, זכאי לשירותי בריאות ברמה כזו וכזאת ונגישות ובכל מקום בארץ. זה היה הסטייטמנט המרכזי והראשון של החוק, כי הוא חוק יסודי. ואם לא היו מקלקלים, זה מה שהיה. עדיין, ביחס לכל הנושאים האחרים שבודקים בסקרי דעת קהל, נכון, כותבים בעיתונות, שאתה שואל ציבור רחב, שהולכים לבחירות, מה הנושאים שמטרידים אותך, בריאות נמצאת במקום מאוד נמוך. כשדבר נמצא במקום מאוד נמוך, סימן שהוא לא בעיה לרוב הציבור. רוב הציבור נותן עד היום ציונים מאוד גבוהים לשירותי קופות, שזה השירותים המרכזיים. וזה פשוט, לא רוצה להעלות לכם, רק לחזור למה שהיה. זה קלה קלות, אבל זה עניין אידיאולוגי. איפה אנחנו, איזה רמה, מה הרמה, שזה הוויכוח, ולצערי, מכיוון שהבעיה בגדול לא מעיקה, היא לא נושא מרכזי כמו בארצות הברית, או כמו שהייתה לפני החוק. לפני החוק נושא הבריאות היה אישיו מרכזי בחיים, הציבוריים בישראל. והנושא הזה, מכיוון שהוא לא אישיו מרכזי, אנחנו לא מצליחים לגייס אנשים שיגידו, זה המבחן למי אני מצביע. זה פחות חשוב משוויון בנטל, זה פחות חשוב מריכוזיות, זה פחות חשוב מיוקר המחיה להרבה מאוד אנשים. בין היתר, הסך הכל, וגם במדדים הבינלאומיים, אנחנו מקום מאוד גבוה. כל פעם שאנחנו מקבלים מדדים גבוהים, אנחנו ב-OECD, אנחנו בעשרת, אנחנו תמיד בכל פרמטר בסדר גודל של 10 המקומות הראשונים. אין שום תחום בישראל שאנחנו נמצאים ב10 המקומות הראשונים בישראל. מצד שני, זה גורם מונע תיקון הקלקולים. גורם בריאות וזהו, ועוברים הלאה. זה מונע תיקון, מונע לקיים את הוויכוח, מונע לשכנע, מונע להתווכח עם האוצר. דרך אגב, כל ההפחדות של האוצר שהמשק הולך להתמוטט וכדומה, כמובן שלא קרה שום דבר. ההוצאה לבריאות בישראל היא בערך נשארה אותו דבר. היא לא עלתה כי החוק, לא עלה אתכם בשעה הזאת, המבנה שלו הוא כזה שהתבסס על חולים, אבל זה כבר הוצאה יותר רחבה על כל החוק, ומה הפלבים שלו אני אשמח לענות. אבל אלה הם בגדול הבעיות המרכזיות, ואני אגיד כמה מילים על השר"פ, ואני אתן לכם לשאול שאלות, לשחרר אתכם הביתה, כי באמת אתם נראים קצת עייפים. אבל אתם יכולים לשאול שאלות. הנושא השר"פ, אני יודע, הוא נושא שמעסיק. אני באתי לרופאים בתקופתי ואמרתי להם, תשמעו, זה מטורף שיש לנו תשתית אדירה של מערכת בריאות בישראל, שבסביבות 2-3 היא לא מנוצלת. היום יחסית היא מנוצלת יותר ממה שהיה בעבר, למשל, שהיה מכשירים כמו MRI, ב2 לא היה נגמר הטיפול, לא השתמשו ב-MRI יותר מאשר 2 בצהריים, הולכו מהבית. אבל היום זה יותר טוב, עדיין זה לא מספיק טוב. ואז אמרתי להם, תראו, יש לי הצעה אליכם, הלכתי לרופאים כי הם היו המפתח לשר"פ, ואם לא הייתי מצליח לשכנע אותם, אז חבל לזה. אמרתי, בואו נעשה את זה. כדי שלא תברחו מבתי חולים, ואז ברחו פחות מבתי החולים בצהריים. בואו נקבע, נניח מחלקת לב,
כמה ניתוחים אתם עושים היום? נניח 40. אתם תעשו 50. ב-50 כולם ישתתפו בניתוח. לא יהיה מצב שמנהל המחלקה לא מנתח. ורק שתגמרו את ה-50, אתם תתחילו בחודש, אתם תתחילו לנתח אחרי צהריים. ואז אתם תקבלו על זה כסף נוסף, אבל אתם תשלמו עבור לבית החולים, עבור העמדת התשתית, ובכסף שהחולה משלם, כל הפונקציות בבית החולים ישתתפו, כולל הבודק הביטחוני בשער. כמובן שהוא יקבל מעט מאוד, אבל עדיין יקבל. ואחרי דין ודברים הם אמרו, אנחנו מוכנים ללכת על זה. היו התנגדויות, היה ויכוח בין ארגון זה לארגון אחר. בסוף, סך הכל אנחנו הצלחנו לעשות, אבל בכל המלחמות הגדולות שהיו על החוק, שהיה מלחמה פוליטית גדולה, לא הספקנו לעשות את זה, ואני חושב עדיין שאין פתרון אחר חוץ מהפתרון הזה, הוא גם צודק חברתית, ואני אסביר במילה. יש פה ירושלמים במקרה? בטעות? בירושלים השר"פ קבעו לזה. בטעות? כן, יש שר"פ אחר. לא, בתל אביב, אתם עומדים ב... מה? השר"פ בירושלים, זה בתי החולים. אני יודע, אבל המבנה שלו הוא שונה, המבנה הוא שונה לחלוטין ממה שאני מתאר. הוא מבנה אחר ממה שאני מתאר. אני מתאר מבנה אחר לחלוטין. מה? אני בעד זה, אבל אני אומר, אני רוצה את זה בדרך הזאת, לא בדרך של שר"פ ירושלים. כשאתם באים לירושלים, אבל אתם סטודנטים, אז בטח אין לכם כסף, אבל יש נתיב מהיר שבאים לירושלים לתל אביב, נכון? עכשיו, אתם סטודנטים, לא אמור להיות לכם כסף, בעיקר סטודנטים ברפואה לא יכולים גם לעבוד כמעט, אז אתם לא משתמשים בנתיב המים. שאני בא מירושלים, אני משתמש בנתיב המים. כלומר, במקום שאני ואת נהיה יחד בנתיב הלא מהיר ויהיה פקק, אני בכספי מקל עלייך. לא, זה טוב. מכאן שר"פ. אני בא ואומר, 50 ניתוחים עושים. עכשיו, כל אלה שמנותחים בערב, עוד נניח 20-30 אחרי צהריים יחד, מקלים על התור בבוקר. ולכן אלה שבבוקר יגיעו יותר מהר, בדיוק העומס, אם אני לוקח את הדוגמה, יהיה יותר קטן. ולכן אלה שיש להם כסף מקלים על אלה שאין להם, כמו שאני מקל על אלה שנוסעים בנתיב הלא מהיר, בכך שאני משלם את ה-20-30 שקל בעומס. זה אותו היגיון. עכשיו, מי שאומר שר"פ זה אנטי חברתי, הוא לא יודע על מה הוא סך. בתנאי שזה מתנהל כמו שאני אומר. בתנאים האלה, בזמן הזה, הרופאים בבית החולים, כולם, כי יש שר"פ. זה לא מצב שאומרים לא יש שר"פ. אין, אמרו לי מישהו, אנחנו נאסור על הרופאים לעשות שר"פ. אמרתי, תגיד, אתם משתגעת? אני, שהייתי שר בריאות, למדתי אחרי זמן קצר דבר אחד. ככל שיש יותר כאוס במערכת, לרופאים יותר טוב. זה במובן האינדיבידואלי. למה? כי חולים תמיד יש. אז אם יש שביתה או יש בלגן, החולים יבואו באופן פרטי. למה? כי יהודי מוכן, אולי גם ערבי, אבל על יהודים אני יותר מומחה, יהודי מוכן להרוג את עצמו בשביל בריאותו. מוכן למות, העיקר להיות בריא. אז הוא יאסוף את כל הכסף שיכול בשביל לעשות את זה. ולכן אין, רופאים אמרו לי, מה אתה אומר? תהיה שביתה, נעשה שביתה, מה תעשו לנו? זאת אומרת, הבעיה מהסוג הזה, לכן אתה חייב את הרופאים. עכשיו אי אפשר למנוע את השר"פ. עכשיו השאלה אם השר"פ יהיה באסותא, במדיקל סנטר, הוא יהיה בתל השומר, והוא יתנהל בפיקוח של המדינה, הרופאים יהיו בבית החולים, לא יצטרכו לקרוא להם אם יש איזה משבר, וכולם ייהנו. אבל יש כאלה שנושאים את שם השוויון לשווא, ובסוף מה שקורה זה שכל מי שיש לו מנותח באסותא, ובשעה 2 אין אף רופא בכיר בבית החולים. עד כאן דבריי, ידעתי שזה לא יהיה הרצאה, אני התכוונתי הרבה יותר ארוך, אבל אני מתאים את עצמי לשעה ולקהל. כן.
כן, למעלה. אתה למעלה, הוא למעלה, אתה למטה. כן. לגבי השר"פ, נשמע ממה שהצגת שהמטרה זה להשאיר את הרופא בבית החולים ולעשות עוד ניתוחים גם בערב. לא, המטרה היא קודם כל לנצל תשתיות. אתה בונה תשתית במיליארדים, ואתה מנצל... לנצל את התשתיות ואת הרופאים גם בשעות הערב. ודאי, הרופאים הם חלק מהתשתיות. למה שר"פ זה הפתרון? אפשר לעשות את זה, מה שנקרא, שר"פ לכולם. כולם יוכלו לעשות ניתוחים גם בערב, והמדינה תאמן מה שצריך. זה הרבה יותר שוויוני וצודק, כמו שהצגת. הרופא, אתה לא יכול להשאיר... אבל מה קורה? אתה לא יכול להשאיר את הרופא בערב. אתה יכול לשלם לו. המדינה גם עושה את זה. לשלם לו, יישאר. אבל המדינה לא תשלם לו, כי אין לה כסף. המדינה אמרו לי את זה על הכביש. היה שר תחבורה, לא אגיד את שמו, אמר, אנחנו אין דבר כזה. אני אתן שתי דוגמאות קצרות בעניין הזה של מה התוצאה של הדיבור הזה. אמרו, אני אבנה נתיב מהיר על חשבון המדינה, ולכולם יהיה נתיב מהיר. אמרתי לו, אתה יודע שאתה לא תבנה, כי בסדר עדיפויות של המדינה, לפני שבונים נתיב מהיר מנתב"ג, יש עוד הרבה כבישים אחרים שצריך לסלול. ובכסף פרטי אני כן אעשה את זה, וזה מה שעשו. עשו את הנתיב בכסף פרטי, זה BOT. ניתן לכם דוגמה... מה? זה אפשר לעשות עם כסף פרטי, יש אינסוף כסף פרטי. אבל אני אומר, אבל גם בבריאות, הרופא, המדינה, לא, הרופא אומר, סלח לי, אני רוצה לעבוד בשעות הפנאי שלי במקום אחר. אתה תאסור עליי? אתה תריב עם הרופאים, הם בחיים לא יסכימו. לא, זה אני אומר, בסדר. אבל אתה לא יכול לשלם להם את מה שהם מרוויחים בשר"פ, המדינה לא יכולה לשלם. היא צריכה, התשלומים של מדינה הם לפי קריטריונים אחרים, הם לפי דברים אחרים, סיפור אחר. אתה לא משלם לפי כמה אתה עושה או לא עושה, זה סיפור אחר של מערכת שכר. אבל אתן לכם דוגמה, בנו בית סוהר פרטי בישראל. הלכו לבג"ץ ואסרו על הבית סוהר הפרטי. ברמה האידיאולוגית זה יפה, נכון? אבל המדינה מאז לא בנתה בית סוהר, וכל האסירים נמצאים בתנאים הרבה יותר קשים ממה שהיו בסוהר פרטי. אז מה יותר חשוב? אמרתי לה, אם אתם כך דואגים, שהאסירים יחליטו איפה הם רוצים להיות. כי למדינה בסוף, למה מגיעים לפתרונות האלה? מגיעים לפתרונות האלה כי למדינה אין כסף להכל. ואז אתה בא ואומר, יש כסף פרטי, שמוכן לשלם עבור שירותים. יש כאלה שיכולים, יש. אני בעד זה, בתנאי שאתה לא פוגע בציבור הרחב. למשל כביש 6, בא כסף פרטי, בנה אותו. למי שיש כסף, נוסע בכביש 6, או זה לא משנה לו, הוא ממהר. יש אנשים, יש להם זמן, לא בוער להם, לא מוכנים לשלם, כי יש להם זמן. אני אין לי זמן, גם נוחות, אני צריך לשלם 10-12 שקל, לא בעיה בשבילי. כשהייתי בגילכם, זה בעיה קשה מאוד בשבילי 12 שקל. אני מניח שאתם יהיו... אתה אומר בתנאי שזה לא פוגע. כן, כי יש... איך אתה מתמודד עם הטענה בשר"פ, שאנחנו אומרים תמיד שהרופא שניתח אחר הצהריים, הוא יהיה גם הרופא במהלך הבוקר, הוא לא יסתכל בסיבוב בוקר אותו דבר על החולה שהוא ניתח בשר"פ בערב ששילם לו א', יכול להיות. זה לא יכול להיות, זה קורה. אני מכיר את המקרים האלה. אתם לא כל כך גרועים כמו שמנסים להציג אתכם. אבל אני אומר, אתם לא כל כך גרועים, ועם כל הגרידיות של רופאים שהם רוצים, הם הולכים, עם חולה, יצא לי להיות, במזלי לא כמאושפז כמעט, רק בפעם אחת, אבל אני לא דוגמה, כי מבינים. אבל, ואני ראיתי, עוברים מחולה לחולה, ובודקים, וזה שזה קיים, זה קיים, אין דברים מושלמים. השאלה מה האלטרנטיבה? האלטרנטיבה זה שכולם יהיו באסותא, כי אין כסף, לא יהיה כסף. עכשיו היה מאבק לרופאים, שביתה של הרופאים, ווואלה, הרוויחו עוד 1,000 שקל. בלתי. מה? שאלתי את שאת פה קודם, פרופסור אופק, השכר ירד, כי הוא בתורנויות. קשה, אז אין, ושביתה, ורבו, וזה, זה לא יעזור. כי יש לי כסף, אני רוצה את הרופא הכי טוב, ואם אני לא אקבל אותו בצורה מסודרת, אני אקבל אותו בצורה לא מסודרת. ואין חוכמות בדברים האלה. זה הכל
טוב לתיאוריות שבסוף אלה שמנהלים את המאבקים האלה הם בסופו של דבר הולכים לשר"פ. כי חלק גדול מהם יש להם. ולכן אני לא מנסה לעשות צדק כללי. ואני אומר, זה הפתרון הכי פחות רע. ובסוף שרופא, תאמין לי, אני מכיר לא מעט רופאים, שהוא נמצא אחרי הצהריים וחולה נמצא במצוקה, אז הוא ייגש אליו גם אם הוא לא ניתח אותו. לעומת זאת, אם הוא באסותא והחולה הוא בתל השומר, הוא לא יבוא. ושהבתי חולים ריקים מרופאים בכירים בערב, זה שערורייה, זה נורא. תאמין לי, יותר חולים נפגעים, אני לא אגיד מתים, אבל חולים מזה מהיעדרם של רופאים, מאשר מהסכנה שהוא בבוקר ייתן יחס מיוחד. אבל תראה את כל התוצאה. מישהו יסגור את אסותא, מישהו יסגור את המם, בינתיים זה רק הולך ונהיה יותר חמור, וזה יהיה יותר חמור. אז מרוב שרוצים שיהיה צדק מושלם, אין צדק בכלל. ואני מהאנשים שחושב שהאויב של הטוב זה הטוב מאוד. שיהיה טוב זה מספיק טוב. שיהיה טוב זה טוב מאוד בשביל. כי מי שרוצה טוב מאוד לא משיג אפילו משיג בדרך כלל את התוצאה ההפוכה. כן. אמרת בהתחלה מה שצריך בעצם לחזור אחורה ולתקן מה שמשכו והוציאו מהחוק. אבל החוק ב-92 לא דיבר על ביטוחים משלימים, לא דיבר על תקופה הדרגתית. החוק היה כלל ביטוח משלים ב-95 שחוקק החוק, הוא כלל ביטוח משלים. אתה אומר שאין כסף, אבל הכסף הוא קיים. 80% מהאנשים בארץ משלמים ביטוח משלים, משלמים על ביטוח פרטי. פשוט זה לא עובר דרך המדינה, זה עובר דרך זרוע שלישית, אתה לא דיברת על חברות הביטוח. אז אין חברות ביטוח. חברות הביטוח בישראל יש להם... חברות הביטוח הם גם קופת חולים. זה סיפור אחר. חברות הביטוח הפרטיות יש להם נתח יחסית קטן מאוד בביטוחי בריאות. זה ענף בגלל, זה כלל בעולם. ככל שמערכת הבריאות היא יותר טובה, הביטוח הפרטי של הרגילים הוא יותר קטן. עכשיו הולכים לביטוח המשלים. איך נולד הביטוח המשלים? באו אליי קופות החולים, וכשהמחוקק חוק ועושה כאלה מהפכות, אז אתה חייב להתקשר. ואמרו לי, תן לנו משהו. תן משהו שייחד אותנו, שיהיה לנו תחרות. כי את כל הכסף נותנת לנו המדינה לפי קריטריונים. וביקשו ביטוח משלים. אמרתי להם, אבל אין צורך בביטוח משלים. רק לביטוח סיעודי אין צורך בביטוח משלים. היום אולי לא בסדר. והאוצר לחץ עליי שיהיה איזשהו מהלך, והגענו לפשרה הזאת. ואני במשך שנים לא היה לי ביטוח משלים. כי אני ידעתי שאין בו צורך. אבל במשך השנים הציבור הצביע ברגליים, והתשלום עבור הביטוח המשלים הוא יחסית לא גבוה. אתם בגיל צעיר, אני חושב שזה משהו כמו 40-50 שקל, בגילכם, ועד גיל מאוד מתקדם יחסית לגיל 40-50, זה סכומים מאוד קטנים. ובאמצעות הביטוח המשלים נוצר הכנסה לקופות החולים, וסוג של תחרות. עכשיו צריך להבין שעד 95 לא היה דבר כזה שקופות החולים החליטו, עשו סלקציה בלי אתה רוצה. רק מ-95 התחילה תחרות על להיות חבר בקופות חולים. וחלק מהתחרות נולד על פי הביטוחים המשלימים. בואו אלינו, הביטוח המשלים שלנו יותר טוב וכו' וכו'. אבל זה לא הדבר המשמעותי, כי בסוף את הדברים הגדולים אתה מקבל מבתי החולים ועליהם אין תחרות. נכון שאפשר לשפר, אפשר לעשות שכולם יקבלו את זה, אבל העובדה, מצרך שצורכים אותו 75-80% מהציבור, הוא מצרך שהציבור רוצה אותו. הוא גם לא עול, כי אם הוא היה עול זה לא היה עול. אז מה משלים? 80% מהציבור יש להם ביטוח משלים, אז מה משלים? יש תחרות בין הקופות, אבל זו הכנסה ישירה לקופות, והקופות סוף יש להם הכנסה שלא באה דרך המדינה. הקופות חולים ממומנות ברובם המכריע על ידי המדינה לפי 3 פרמטרים. פרמטר של כמות, כמה יש, גיל, שזה היה פרמטר שהכנסנו והיה
הייתה מהפכה גדולה, היה ריב גדול על זה, קופת חולים מאוחדת, הגיל הממוצע שלה אז היה 27, הייתי צוחק עליהם ואומר אצלכם אם מישהו חולה בממוצע, בשפעת הם שולחים אותו לאקפולקו להחלמה, כי אין אצלכם, אני לא מכיר אנשים בממוצע בגיל 27 שהם חולים. והיה גיל והיום גם מרחק מהפריפריה וכדומה. אלה שלושת הקריטריונים שעל פי מחלק. אמרו הקופות, בואו תנו לנו מקור הכנסה שנציע את השירותים שלנו ברמה יותר גבוהה, נעשה מבצע, כל מיני דברים מהסוג הזה, שתהיה איזושהי תחרות. והאוצר הלך לו בחיים שיהיה תחרות. ואתה רוצה, אתה לא יכול, ואמרו לי מהאוצר, זה יקטין את ההוצאה, ובכל זאת, כמה שהייתי בטוח בעצמי, בכל זאת הודיעו שאני הולך להעמיד אסון על הכלכלה הישראלית. אמרתי, בואו ניקח איזה מקדם ביטחון, שיהיה משהו. אז הייתה סוג פשרה, שבסופו של דבר כל אחד מקופות החולים נותן ביטוח משלים שעל פי השקפתו. ויש תחרות בין הקופות חולים. יש גם יכולת מעבר. פעם לא היה יכולת מעבר, לפני החוק לא היה יכולת מעבר. מה? מעבר הוא כמעט תפסיד. כן, כי אנחנו לא עוברים. כי אנחנו, עזוב בקופת חולים, בבנק, שזה לא מוגבל כלום, כמה עוברים בגלל עמלה וזה. אתה רגיל לרופא שלך, אתה רגיל לזה, אתה עובר. אבל לצעירים זה חשוב, יש עוברים. אבל זה לא... תראה, קופת חולים הכללית, כל הזמן האחוז שלה מכלל המבוטחים הולך ויורד. כשאני עשיתי את החוק, הוא היה בסביבות 80%, נדמה לי שהיום הם 60 וכמה אחוזים. אם אני עוד זוכר מספרים. לכן זה הולך ויורד. הצעירים הולכים פחות לקופת חולים כללית, הולכים יותר למכבי ומאוחדת, ולכן המעבר הוא מעבר, הם לא היו משקיעים כך הרבה כסף במעבר, בפרסום, אם זה לא היה משמעותי להם. ותראינו, אני קורא היום, מישהו דיבר ברדיו, יש גירעון נורא בקופת חולים כללית. 540 מיליון שקל. 540 מיליון שקל בקופת חולים כללית, זה משהו כמו 3-4%, משהו כזה. אני, כשעשיתי את החוק, רק יושב ראש הסתדרות, בקופת חולים כללית היה גירעון של 5 מיליארד במספרים של 95. עשו חשבון כמה זה היה. כן. בהסתכלות על כלל המשק, היית מחזיר היום את המס המקביל? ודאי, לא קורא לו בשם אחר, אבל ודאי. ודאי הייתי מחזיר, כי זה נכון. זה נכון שרמת הבריאות בישראל צריכה להיות לפי רמת השכר. זה צריך לעלות, זה לא צריך לרדת. מה ההיגיון שאתה מחבר? זה לא היגיון שלי, אני בניגוד לפקידי האוצר, אמרתי, תראו, אני לא חכם כמוך, אני מעתיקן. אני הלכתי, למדתי את מערכת הבריאות בכל אירופה, ראיתי איפה זה עובד, התעקתי בתוך התאמה לפה. אתם ממציאים את הגלגל, אני לא יודע להמציא את הגלגל. כשלהמציא גלגל צריך להיות גאון גדול, אני לא. אבל אני יודע לבוא למערכת, לראות איפה זה טוב, איפה זה מתאים לארץ, והתעקתי. וזה שילוב של המערכת בישראל, בגרמניה ובשוודיה, זה מה שהתעקתי לארץ. חשבתי, יש קופות חולים, ועשיתי את זה בצד קופות חולים. קופות חולים זה המצאה גרמנית, מה-19 וכו'. וזה מה שעשיתי. והם כל הזמן רצו באוצר להמציא את הגלגל. לא במקרה יש השתתפות של מעסיקים ותשלום על פי השכר. בכל תאר, יש כאלה אומרים, וזה דרך אגב באנגליה, וזה באמת בעיה. לא צריך מיסים יהודיים בעין עבור בריאות. הרי זו הייתה הביקורת המרכזית ברמה האידיאולוגית. למה אתה עושה מס יהודי עבור בריאות? אתה לא עושה את זה על חינוך, חינוך במובן ממס הכנסה, אתה לא עושה את זה בביטחון וזה, למה אתה עושה את זה בבריאות? אמרתי, כי כנראה שבריאות זה דבר מיוחד. עובדה שכל העולם עשה את זה כמעט. עכשיו, למה זה עושה? כי בבריאות באופן אוטומטי, כל כך נושא רגיל, בנושא של חיים ומוות, אתה צריך לא ליצור מציאות שזה לא נתון למשא ומתן עם בכלל הצרכים האחרים של המשק. כי זה נוגע לרמת החיים, לא לרמת החיים, אלא לכמות החיים של כל אחד ואחד. האם כמה תינוקות ייוולדו בחיים, כמה אמהות שיולדות יישארו בחיים, מה תהיה תוחלת החיים, מה תהיה איכות החיים הבריאותית שלך והפיזית, כל הדברים האלה. ולכן עשו את זה בעולם. אז מה, כל העולם מטומטם, רק אנחנו לא?
השאלה אם זו תקופה שבה אתה יכול להטיל מס על כלל המעסיקים בהנחתה. עובדה שזה היה, אני לא אגיד לך את הטריקים שעשו, עובדה שזה היה. אבל זה מאפשר העלאת הרמה. כי מכיוון שבדרך כלל רמת השכר עולה, וזה מה שקרה בישראל ב-20 שנה מאז חוקק החוק, היה אפשר להעלות את רמת הבריאות. דבר שהיה לצנינים בעיני האוצר, על פי השקפת העולם. אני לא מותר שתהיה להם השקפת עולם, אבל צריך להבין, הם לא פקידים באוצר. באוצר זה אנשים עם השקפת עולם מאוד מגובשת בתחום מאוד מסוים, שאני חולק עליה. זה הכל, ולכן ודאי שאפשר, ודאי צריך לעשות את זה בהדרגה, צריך לחשוב איך עושים את זה, אבל זה מה שצריך היה לעשות. שאלה אחרונה? אחרונה? כן. דיברת על כך שאתה בעד השר"פ, כפי שהוא מצטייר שהיה בסוף שנות ה-90 לא, הוא לא היה. לא היה שר"פ. כפי שיכול לבצע אותו, אבל אתה נשמעת נגד השר"פ כפי שהוא מתנהל כרגע בירושלים. מדוע? כיוון שהשר"פ בירושלים לא עונה לקריטריונים שאני הצבתי. אין מכסה, שזה הדבר בעיניי הכי חשוב. זה כמו השר"פ בירושלים, אם אני אשווה את זה לכביש, זה נתיב אחד. אם היה נתיב אחד, זה היה נורא והיום. גם אם הייתי עושה נתיב מהיר, היה רע. אבל אם יש 4 נתיבים, אז הנתיב המהיר הוא בעל משמעות. ומה שחסר לי בירושלים זה את 4 נתיבים. כשאתה נוסע בכביש, יש נתיב אחד שר"פ ושלושה, יש נתיב אחד מהיר ושלושה לא מהיר. בירושלים אין את זה. ובירושלים, אם היה באים ואומרים את מה שאני מתאר, מחלקת לב עושה 50 ניתוחים, נניח, היא עושה 50 ניתוחים, כולם משתתפים בניתוחים. זה שר"פ שאני מוכן לקבל ורוצה, צריך לתקן את השר"פ בירושלים, לא צריך לקבל. היתרון בירושלים הוא שכולם נמצאים בבית החולים, שזה דבר בעל משמעות בעיניי מאוד גדולה לכלל החולים שמאושפזים באותה עת בבית החולים. מה? גם למתמחה, לכולם. המתמחה לא יושב לבד ואין לו אפילו את מי לשאול, כי הרופא הבכיר נמצא בתל אביב, כמו הוא נמצא באסותא. זה שכל הרופאים בבית חולים זה יתרון גדול של השר"פ בירושלים, אבל צריך לתקן אותו. אני לא שולל אותו, אני חושב שצריך לתקן אותו. איך עושים נתיבים? מה שאמרתי, הם מכסות. כמו שאני בא אומר, אם שחלק גדול וגם מי מנתח, שלא יהיה מצב שמנהל מחלקה לא מנתח ברפואה הציבורית. הוא חייב לעשות 4-5 ניתוחים בחודש במסלול הציבורי. זאת אומרת, גם באיכות צריך לתקן וגם בכמות. ואם אתה עושה את זה גם באיכות וגם בכמות, אני חושב שאתה פותר חלק גדול מהבעיות, וגם חלוקת הכסף, איך הכסף מתחלק, למי הוא הולך. הוא לא הולך רק לרופא, הוא הולך לרופא ולאחות ולעזר, ואלה שמגישים את האוכל, וגם שלו בשעה. במקרה הזה של... אוקיי, תודה רבה.